אני רותי בן אריה. אני היי מאסטר של רייקי מסרותי, מאסטר של רייקי סקה, מאסטר של רייקי קורונה, ובקרוב אני גם מלמד את הרייקי זוהר. אני נחשפתי לריקי לפני יותר משלושים שנה, אז זה היה חדש, לא ידעו מה זה כל כך. היום כבר נכתבו ספרים, יש המון חומר על הרייקי. רק פשוט תחשפו, תקראו ותדעו מה זה. אבל בקצרה, רייקי, זה שיטה מריפוי אנרגטי. במהלך המפגשים שלנו אתם תעברו חניכות. חניכות מקשרות אתכם לרייקי. כן, אי אפשר ללמוד רייקי רק מקריאה וספרים. אתם חייבים לבוא למאסטר, ורצו שזה יהיה מאסטר מאוד ותיק, שיעשה לכם את החניכות. ואז אתם תתחברו לכוחות הרייקי. מה זה רייקי? רי זה החוכמה הקוסמית האלוקית, כי הוא הצ'י זה האנרגיה שלי. ובתהליך אנחנו לומדים להתחבר, להעביר דרכנו אנרגיות אלוקיות ולשלוח את זה דרכנו, דרך הידיים בעיקר וגם דרך צ'קרות אחרות. אנחנו מעבירים את האנרגיה דרכנו לעצמנו, לרפא אחרים, לקבל כלי שתוכלו לעזור ולרפא אחרים. תחשבו על זה, שלא תהיו רק תלויים בתרופות או ברופאים או בריפוי חיצוני, יהיה לכם גם כלי יומי לטפל בעצמכם. ובאנשים שקרובים. אז תחליטו שבא לכם לפתוח ערוץ חדש בחיים שלכם, להתנסות, לחוות. יהיה לכם משהו נפלא, מבטיחה לכם. חוויה מדהימה. אז אני מחכה לכם עם כל כוחות הרייקי אצלי כאן.